שהגיעה, תודה רבה. אני מתכבדת להזמין את מר רפאל פרנקו, ראש אגף בכיר הסדרה והכשרה, אשר יזכור את התשתית לבניית חוסן של המשק הישראלי, שנבנית בימים אלו ברשות הלאומית להגנת הסייבר. רפאל פרנקו, ראש אגף בכיר הסדרה והכשרה, יזכור בפניכם את התשתית לבניית חוסן של המשק הישראלי, אשר נבנית בימים אלו ברשות הלאומית להגנת הסייבר. תודה. צהריים טובים לכולם. בחלק הראשון אנחנו שמענו יותר על תורת ההגנה, וכשאנחנו רוצים לבנות תשתית חוסן למשק הישראלי, אנחנו בראש ובראשונה מסתכלים על האיום, וכשמסתכלים על האיום בצורה מאוד יסודית, ניתן לקחת את זה ולפלח את זה לארבע קבוצות. אבל כשמסתכלים רגע על ארבעת הקבוצות האלה, אנחנו רואים באמת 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 רק שתיים. כאשר אנחנו מסתכלים על אקרים, קבוצות אינטרסים וארגוני פשיעה, בעיניי אפשר לחלק אותם לקבוצה אחת. הקבוצה הזאת בגדול עושה שימוש בטכנולוגיה שהיא יחסית מוכרת, שהיא יחסית נפוצה. אם אנחנו מסתכלים על אירוע WannaCry שהיה לנו רק לפני חודש, אז מה קרה לפני זה? מייקרוסופט כחודשיים לפני כבר הפיצה פאץ' וטלאי אבטחה. כלומר, היה לנו זמן כחודשיים להתכונן, ובכל זאת כ-100 מדינות נתקפו ומאות אלפי מחשבים נפגעו בתהליך הזה. ולכן כשאנחנו מסתכלים על הטכנולוגיה שעושות שלושת הקבוצות האלה, אנחנו בהחלט מזהים שהשימוש בטכנולוגיה שהם עושים ובפגיעויות שהם מנצלים הן למעשה מוכרות. כלומר, רמת התחכום שלהם היא לא גבוהה. זמן ניצול, הזמן שלהם והוצאה שלהם לשוק הוא הזמן הגבוה. לגבי הקבוצה הרביעית, מדינות יריבות, בהם בהחלט אנחנו ברשות, ביחד עם הגופים האחרים מטפלים. אבל אני ברשותכם ארצה לשתף אתכם בחלק הראשון, כיצד אנחנו מסתכלים על האיום ובונים את החוסן התשתיתי. וזה בחלק הראשון. בחלק השני, אני רוצה להסתכל על מה שאנחנו קוראים ישראל מחוברת. הרשת שלנו היא רשת מהירה. הרשת שלנו היא רשת בקצב מהיר. יש לנו תלות מוחלטת בעולם הסייבר. אנחנו יותר ויותר מנגישים שירותים לאזרח. אנחנו יכולים להסתכל למשל על ממשל זמין שנותן יותר ויותר שירותים לאזרח. אם לפני כמה שנים הדוגמה הטובה ביותר זה להוציא רישיון נהיגה, הייתי צריך לקחת יום חופש, לנסוע למשרד הרישוי בעיר שלי או על יד, לעמוד מול הפקידה, להציג את עצמי, ובסופו של דבר אחרי שבועיים הייתי מקבל את הרישיון הביתה. היום למעשה בכל סופר פארם על יד האקומול אני יכול להוציא רישיון נהיגה. למעשה הקצב הזה, התשתית הזאת, מאפשרת לנו יותר ויותר נגישות. אם אני לוקח את זה ומסתכל על זה קצת יותר קדימה, ודיברו פה על מכוניות חכמות, אז זה נכון, זה מייצר שירות טוב יותר, זה מייצר נגישות גבוהה יותר, אבל מהצד השני זה מייצר גם איום גבוה יותר. תסתכלו על זה שמחר מכונית אוטומטית מישהו משבית אותה ועוצר את הזמן שלי בדרך לעבודה. תסתכלו מחר על צי האמבולנסים שמושבת. עכשיו אנחנו מדברים על חיי אדם. תחשבו על מכונית אוטומטית שעושה פיגוע דריסה, לא עלינו. הדברים האלה הם במרחק קצר מאיתנו. כלומר, מצד אחד אנחנו מקבלים המון שירות, מקבלים המון חיבוריות, מקבלים קצב עבודה מהיר, אבל מהצד השני אנחנו מקבלים והאיומים שלנו מתרחבים. על מנת לעמוד במרחב הזה של בין האיומים לבין הטכנולוגיה, אנחנו חייבים לייצר תרבות סייבר לאומית. כשאני אומר תרבות סייבר לאומית, אז אני רוצה להגיד שבו כל אזרח וכל אדם יכיר לצד השימושים את מרחב האיומים שעומד לצידו. ואם אני מסתכל רגע על התוקפים, אז התפקיד שלנו ביצירת התרבות הזאת זה לקצר את הזמן שבו המשק יגיב. כך שאם באירוע WannaCry לקח לתוקפים חודשיים, זה אומר שאנחנו מגינים צריכים לעשות את זה בתוך חודש וחצי. זאת אומרת שה-time to market צריך להתקצר. ועל ידי זה שנייצר תרבות סייבר לאומית, כפי שאציג בהמשך, זו אחת מהדרכים שלנו להתמודד עם אירועי סייבר. כשאנחנו מסתכלים על האתגרים במשק הישראלי כרשות, אנחנו רואים לפנינו מספר אתגרים מרכזיים.
הדבר הראשון זה מחסור בעובדים. כבר באירועים שניהלנו במהלך השנה החולפת, וכפי שתיארו כאן, אנחנו מדברים על כ-50 אירועים בחודש, זיהינו בחלק גדול מהארגונים מחסור בכוח אדם. מחסור בכוח אדם זה אומר שגם אם יש לי אירוע, אין סיכוי שמישהו יגלה אותו כי לא יושב שם מישהו על מערכות האבטחה שלי. אבל הדבר היותר חשוב, שגם במהלך האירועים שטיפלנו, זיהינו גם בחלק מהמקומות בעיות במיומנות. כלומר, גם האנשים בחלק מהמקומות שהגענו לא היו מספיק מיומנים ומספיק מקצועיים על מנת לטפל באירועים כפי שאנחנו כמדינה חושבים שאפשר לעזור להם להשתפר. כלומר, בעולם של כוח אדם, שאגב גם עלה הרגע בסקר וזה היה מאוד יפה לראות, יש לנו גם בעיה של כמות של אנשים וגם בעיה של מיומנויות של אנשים. הנושא הבא זה היעדר תקינה לשירותים, מוצרים וספקים. רוצה לומר שגם כאשר יש לי ארגון, שהוא ארגון מאוד חיוני, והוא משקיע בסייבר, לא פעם הוא לא יודע ממי הוא יכול לצרוך שירותים באיכות גבוהה. לעתים אתה רואה סקר סיכונים, מנהל הארגון אומר, אני הזמנתי סקר סיכונים, אבל רמת סקר הסיכונים היא לא מספיק גבוהה. רמת הביקורת שהוא מקבל הוא לא מספיק גבוהה. רמת הפיטי שהוא עושה לארגון היא לא מספיק גבוהה. ולכן גם לאלה שהם מתקדמים, אנחנו רוצים יותר ויותר להנגיש שירותים בתקינה וולונטרית. המהלך הזה הוא מהלך שהחל בימים אלה, והוא יימשך וילווה את הרשות בהנגשת היכולות למשק. הדבר הבא זה מודעות נמוכה. מודעות נמוכה היא לא רק נחלתם של האזרחים, היא גם הרבה פעמים של מנהלים. לכן התפקיד שלנו הוא להנגיש יותר ויותר מידע על מנת להעלות את המודעות. על מנת להעלות את המודעות החל מהגיל הרך, המשך דרך הבית ספר היסודי וכלה לתוך מקצועות הסייבר. זאת אומרת שגם אם אני ילד צעיר שעושה שימוש באפליקציות, אני חייב לוודא שההורים שלי חייבים לדעת שאני לא עושה שימוש באפליקציות זדוניות. אם בהמשך אני מקבל אימייל, אני רוצה לדעת שזה לא פישינג. אם אני עושה קנייה מאובטחת ברשת, אני רוצה לוודא שאכן היא מאובטחת. והתפקיד שלנו כרשות זה להנגיש את הידע הזה יותר ויותר יותר לאזרחים ולאנשי המקצוע. אנחנו התחלנו תהליך שהוא תהליך מרכזי במדינת ישראל, שאנחנו מתחילים אותו השנה יחד עם השותפים שלנו, ואני אציג אותו בהמשך. התהליך הזה הוא קריטי לכם על מנת שתכירו אותו. אנחנו המדינה הראשונה שקבעה תקינה למיישם סייבר, שהתקינה הזאת תחל בתיכון. זאת אומרת שצעיר בכיתה י' יחל את לימודי הסייבר, ובכיתה י"ב הוא ייבחן ויקבל את מקצוע הכניסה הראשון לעולם הסייבר. אנחנו עושים את זה עם השותפים המרכזיים שלנו שהרימו את הדגל, וזה משרד החינוך, ואני אגע בזה בהמשך. זה לא פשוט לקחת את כל הכיתות, מכיתות י' עד י"ב במגמות התקשוב, ולהציע להם להיכנס לעולם הסייבר. זו פעילות משותפת שלנו עם השותפים שלנו. והדבר השני, שאנחנו נהיה המדינה הראשונה שעושה את המבחנים on-site, hands-on. כלומר, אנחנו נבחן באמת את הידע המקצועי של העוסקים בתחום. רק כך אנחנו נכניס יותר כמות ויותר איכות לתוך התהליך הזה. בהמשך כמובן, בראיית העתיד, ככל הנראה, אנחנו ניכנס למיישמים בנושא מקצועות שונים, כמו בעולם הבריאות עם התמחויות, הרכב וכדומה, וכמובן לעולמות התוכן הנוספים בדמות החוקרים והמו"פ שהרשות והמערך מעודדים. כשאנחנו מסתכלים על מרחב הפעולה בהסדרת הסייבר בישראל, למעשה אנחנו המדינה הראשונה שאמרה ממשלה תחילה. כשאומר ממשלה תחילה, לפני מספר שבועות יצא חוזר של החשב הכללי, שבו אנחנו, רשות הסייבר, למעשה אומרים שכל מי שנותן לממשלת ישראל שירותים, יהיה חייב לעמוד בתקינה הזאת. הממשלה אומרת, אני מהווה דוגמה אישית למשק. אני מהווה דוגמה אישית בזה שאנשי המקצוע שיתנו לי שירות, יהיו בעלי רמה גבוהה. הממשלה אומרת שאלה שיתנו לי שירותים, יהיו שירותים שיעמדו על פי התקינה. הספקים שיתנו לי שירותים יהיו ברמה גבוהה. אנחנו מקווים במהלך הזה שכל התהליך עצמו יחלחל לתוך המשק בצורה וולונטרית ובצורה מסודרת. אנחנו גם בנינו הסכמים, כמו שאמרתי, עם משרד החינוך, וברשותכם אני רגע רוצה לדבר על משרד הכלכלה. עם משרד הכלכלה התחלנו תהליך שהוא תהליך מדהים. כבר השנה
יש לנו שתי מקצועות, מיישם סייבר וחוקר סייבר, שמוכרים לפיקדון חיילים משוחררים. זה אומר שכל חייל משוחרר שרוצה ללמוד לימודי מקצוע למקצועות הסייבר, יכול לגשת וללמוד באחת מהמכללות ולקבל על זה פיקדון חיילים משוחררים. אנחנו סיכמנו עם משרד הכלכלה הסבה של אנשים, אין מקצועיים ואין אקדמיים לעולם הסבת, לעולם הסייבר. זאת אומרת שאנשים שרוצים לעשות הסבה יכולים לקבל היום ואוצ'ר ממשרד הכלכלה ללמוד לימודי סייבר, וזה מהלך מאוד מאוד חשוב. ואחד הדברים היפים שעשינו במהלך השנה החולפת נקרא חרדים לסייבר. כבר בחודש הקרוב אנחנו פותחים שתי כיתות לימודים לחרדים לעולם הגנת הסייבר. זאת אומרת שאנחנו עושים פה שתי פעולות. פעולה אחת זה הרחבת מעגל העבודה של חסרי התעסוקה, ופעם שנייה אנחנו מקצים את כוח אדם בצורה יעילה לעולמות הגנת הסייבר. בהמשך אנחנו עושים פעולות וולונטריות עם צה"ל כך שיממש את התקינה האזרחית. אנחנו עוזרים למוסדות הכשרה והסמכה בזה שאנחנו מוציאים ומשקפים להם את הסילבוסים כפי שאנחנו היינו רוצים לראות, אוקיי? וכמובן עם ארגון אמון הציבור על מנת להיכנס לעולם הקניות המובטחות ברשת. כלומר, שלל הפעולות שהצגתי כרגע ואחריהם הם הפעולות שכרגע אנחנו עושים. כפי שאתם יודעים, מדינת ישראל קיבלה על עצמה להכיל חמישה מקצועות בעולם הסייבר. החמישייה הפותחת היא לא החמישייה הבלעדית, אבל אנחנו שמנו אותם ואנחנו רוצים להיות שם. ושניים מהם כבר קיימים, והחל משנה הבאה גם נוכל לבחון גם על המיישם וגם על חוקר, כך שאנשים שתקבלו, אנחנו מקווים, יהיו בעלי רמה מקצועית נאותה יותר. הדבר הזה יקרה באמצעות למעשה משרד הרישוי של הסייבר, עולם ההתעדה. אנחנו נשקף לציבור וגם לכם מי הם בעלי המקצוע שלמעשה מוסמכים, מי הם ספקי הסייבר שאנחנו חושבים שהם בעלי אמת מידה להבטחה, מה הם שירותי הסייבר והרמה הנדרשת שאנחנו חייבים לספק. ואני כבר אומר לכם שבעוד שבועיים, אם תיכנסו לאתר שלנו ncsa.gov.il, אתם תראו את הבסט פרקטיס הראשון של ענן, איך אני עולה לקלאוד בצורה מאובטחת. מדובר בסקירה מקיפה ובאמת כלי עזר למנהלי אבטחת מידע כיצד עליהם לעלות לאתר בצורה מאובטחת. עם כל הכלים האלה אנחנו מקווים להביא את השוק בצורה אופטימלית כדי לקצר את הזמן שבין ההתקפה לבין ההגנה. אני מודה לכם, תודה.